אמרנו בהגדה, בעבר הנהר ישבו אבותינו. ובגמרא נחלקו האם מתחיל ישר מהשבח או מתחיל בגנות ומסיים בשבח. כלומר, האם עלינו להזכיר מאיפה בא אברהם אבינו או לא? נפסקה הלכה וקראנו בהגדה, מתחיל בגנות. בעבר הנהר ישבו אותנו, מתחילה עובדי עבודה זרה עם אבותינו, אנחנו שמים את כל ההיסטוריה על השולחן. נשאלת השאלה, הלו הדברים של המשנה, הדברים של ההגדה, נכתבו התנאים, ואנחנו רואים בגמרא איפה מגיע הדקדוק בכל מילה ובכל עת, למה כתוב? מה כאן המשמעות בעבר הנהר ישבו אבותינו? מה בא ללמדנו? אלא כתוב שדבר גדול יש כאן רבותיי. וזה נוגע לכל אחד. הרבה אנשים חושבים שאפשר להגיע לשלמות מיד. שאפשר להגיע לדרגות גבוהות מיד. אנחנו מראים כאן, תודה רבה, אנחנו מראים כאן שלא כן פני הדברים. כל דבר הולך לאט לאט, כאילת השחר. השמש לא יוצאת בבת אחת. קודם קצת קצת מאיר המזרח, מאיר יותר, קוראים לזה עלות השחר. אחר כך יותר משעה עד שנעץ החמה, וגם החמה מתחילה לעלות לאט לאט, עד שהיא מהירה הרבה, עד שהיא מחממת, עד אמצע היום היא מגיעה לפסגה. כן, ככה גם כאן. כל המהלך של האדם הוא כזה. האדם נולד בוסר. הפסוק אומר באיוב, אדם עיר פרא ייוולד. אומר רש"י, האדם נולד כמו חמור בר. פרא זה חמור בר שלא ניתן לאילוף. אם תלכו ביוטבתא, תראו שם שמורת טבע כאלה חמורים. ואומר רש"י, האדם הוא בעצמו צריך לבנות את עצמו לדרגה של אדם, לדרגה של צלם אלוקים. ביום השמיני התינוק עובר עוד דרגה, אז קורטים לו את העורלה. אז, כמו שבובר בספרים הקדושים, נכנסת לו נפש לקדושה. כי שכתוב בספרים שהיום הולדת האמיתי שלו זה היום השמיני. עד נכנסת נפש לקדושה. אם כן זה דרגות. בעבר הנהר ישבו אבותינו. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא רוצה דבר אחד. להשם הארץ ומלואה, תבל וישבי בה, הכל שלו. העושר והכבוד מלפניך. הוא לא צריך כלום.